שלום כולם, כאן 112 גיימינג, וקורטנה מסתכלת עליי, פאק. אבל כן, אז בקיצור, מה שאתם רואים פה, זה מה שאני משתמש בשביל לערוך את הסרטונים שלי. אז כן, לא צילמתי סרטון די הרבה זמן, וזה בגלל שלא יכלתי, מסיבות כלשהם. אחת מהן זה בית ספר, אחת מהן זה אינטרנט. אבל כן, אז אני רוצה להתחיל סדרה חדשה, ואני רוצה לקרוא לה איך לערוך, כאילו how to edit. וכאילו, או how to, לעשות כאילו כל מיני דברים של יוטיוב ודברים כאלה. שנגיד, פה אני מראה לכם איך אני עורך את הסרטון הזה נגיד. אז כן, אז פה צילמתי סרטון קצר, שכן, פה זה הגרסה הלא ערוכה. אוקיי, אז שלום לכולם, כאן 112 גיימינג, והיום אנחנו הולכים לעשות טריינינג בבראול הלאה. אז כן, אנחנו הולכים להתאמן. אני חייב להתאמן. כן, אני יחסית גרוע במשחק הזה. אז אנחנו הולכים לשחק היום את עדה. וכן. אוקיי, ניתן להם להילחם. כמו שאתם יכולים לראות, אני לא טוב במיוחד במשחק הזה. במיוחד נגד בוטים, כי אני אף פעם לא משחק מול בוטים. אני רגיל לסקיל לבל של אנשים רגילים, אז הבוטים עושים כל מיני דברים מטומטמים שאני לא רגיל אליהם. הסרטון הזה כנראה לא יהיה סרטון משל עצמו, כי זה הולך לקחת לי הרבה מאוד זמן. אהבתי. כאילו, לא הולך לקחת לי הרבה מאוד זמן, מה רציתי לומר? לא הולך להיות ארוך במיוחד, זה מה שהתכוונתי לומר, כאילו, לא הולך להיות הרבה זמן. שאנחנו נעשה את המשחק הזה, משחק אחד אחריו, אולי. לא, נראה לי רק את המשחק הזה, וזהו. מה שאנחנו יכולים לראות זה ממש קל, למרות הסקיל לבל לא במיוחד ברמה גבוהה שלי. You are unworthy of my skills. זה לא הרבה מאוד skills, אבל זה קצת skills. מעיזה.
אחת מעיזה לקחת את ההריגה שלי. אחת מעיזה להפריע לי להרוג אותה אחרי שהיא גנבה לי את ההריגה. זוכר אותי רגע. ברזה אתה מת. איך אני ידעתי שאני הולך לעמוד בשנייה האחרונה? כן, אז זה היה הדבר הזה. עכשיו לחלק הבא של הסרטון. הכל כאילו רק סיימתי לצלם, הקליפ נכנס לפה, הכנסתי את האינטרו שלי מהאימפורט מדיה, אני פשוט לא אראה לכם את כל המחשב שלי כרגע. אבל כן, אתם לוחצים על האימפורט מדיה, ואז יש לכם כל מיני דברים כאלה. אני חושב שלפרק 2 אני אראה לכם איך אני עורך סרטון של גיימפליי של League of Legends, ואז אני אעלה את הגיימפליי עצמו. וכן, אז בואו נתחיל עם העריכה. אז שלב ראשון כשאתה עורך סרטון, אתה צריך קודם כל להתחיל מההתחלה. או, כן, להתחיל מההתחלה. בואו נעשה את זה קודם. אז אתם גוררים את הדבר הזה, ומושכים פנימה את האינטרו. האינטרו שלי, בגלל שהייתי צריך לעשות פרמונט למחשב, האינטרו שלי הוא לא בדיוק, אני אקרא לזה, הוא לא בדיוק חדש מה שלא לעזאזל זה יהיה. אבל הוא לא בדיוק חדש אני לא יודע איך לקרוא לזה. חדש מהקופסה, חדש לא משנה. אז בקיצור, האינטרו שלי הוא לא לגמרי כזה. אז אני שם אותו ככה. ומה שאני אצטרך לעשות, זה אני אצטרך לערוך את זה, כי בהתחלה לא מתחיל הסאונד. הנה. פה. אז מה שאני אעשה, אני אעשה highlight לשתיהם, ככה, ואז אני אמחק את שני אלה, אמשוך את הכל חזרה, ואז אני אמשיך את האינטרו. וזה הסרטון הראשון שכאילו, זה הסרטון כאילו האחרון שאני העליתי זה הקודם. כאילו לפני שהייתי צריך לפרמט את המחשב, אז השגתי את זה שלי מיוטיוב. אבל בקיצור, מה שעשיתי, עשיתי highlight לדבר הזה. רגע, אני אראה לכם שוב. highlight לשתיהם, לשים כאילו את שתוק כבר. לשים את טיימסטאמפ, או איך שלא קוראים לדבר הזה, לא הסתכלתי כל כך כרגע. איך שלא קוראים לאחר הזה. לשים את זה על המקום שאתם רוצים. לעשות highlight לשתי הדברים ולמשוך את זה ככה. ואז להשתמש בספליט טול, לעשות ספליט, לעשות highlight לשתי אלה, למחוק. עכשיו אני לוקח את זה, ואני מחבר אותם ביחד. עכשיו מה שאנחנו נעשה, זה כאן זה כאילו כל מיני דברים שאתם יכולים לעשות, unlock, lock, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע. מה שאתם צריכים לעשות זה למצוא איפה שאתם רוצים להתחיל את הסרטון שלכם. פה סידרתי את הדברים שלי. אני אתן לכם את כל הגרסה הזאת, את כל הדבר הזה,
לא ערוך, אני אשמור לכם, כאילו, אני אראה לכם את זה. כאילו, אתם כנראה ראיתם את זה בנקודה הזאת כבר, אבל כן. הסרטון הזה הולך להיות יחסית ארוך, למרות שהפוטאג' שלי כרגע זה 5 דקות. פאק, זה מפחיד אותי. כמו שאתם יכולים לראות, אני שמתי את הבוטים על hard, כי מידיום זה קל מדי, גם hard זה קל מדי, אבל... כן. אוקיי, אז שלום לכולם, כאן אחד באחד שטיינגינג, והיום אנחנו הולכים לעשות, כמו שאתם רואים פה התחלתי. אוקיי, אז כל החלק הזה יכול להיכנס לזבל. את כל זה אנחנו נמשוך לפה. אוקיי, אז את כל זה אנחנו מושכים לחזרה, אז כמו שאתם יכולים לראות פה עכשיו. שלום לכולם, כאן אחד באחד שטיינגינג, והיום אנחנו הולכים לעשות טריינינג בבראול הלאה. זה לא היה ממש חלק, אבל אין מה לעשות. להתאמן. לפעמים צריך לעשות compromises. כן, אני יחסית גרוע במשחק הזה. אז אנחנו הולכים לשחק היום את עדה. וכן. אוקיי, אז אני עושה adjust לסקרין, שזה יהיה בדיוק מה שאני צריך. אז מה שאתם רוצים לעשות זה לתפוס את הרזולוציה הכי גבוהה, שזה הרזולוציה הזאתי. בשבילי, כאילו, בשבילכם אולי זה יהיה משהו שונה. אתם רוצים להגדיל את הכל לגודל הזה. שימו לב שעם האינטרו זה לא נראה הכי טוב, אבל לא שמים לב לזה. שלום לכולם, כאן אחד באחד שטיינגינג, והיום אנחנו הולכים לעשות טריינינג בבראול הלאה. אז כן, אנחנו הולכים להתאמן. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה להכניס call out. לעשות add call out. אני רגיל לאיזושהי תוכנה שאני משתמש בה לפעמים שמסובבים דברים כאילו אימא לתפוס ליד פינה ואז למשוך, אבל זה לא איך שעושים את זה פה, אז צריך לשכוח את זה. אוקיי, בורדר, נעשה no border, פה אתם יכולים לבחור את הפיל ואת כל זה. פה באמת נסובב את החץ לכיוון למעלה, שים אותו פה, קטין, ככה. נכתוב פה אני. או שאפשר... אתם רואים הכל זה טרייל וארר. הכל זה לנסות, להיכשל, לנסות שוב. ככה זה בעריכה. מנסים משהו, לא מצליחים, מנסים שוב, מצליחים. נעשה 60 אולי בגודל. לא. 55. לא. 50. כן, 51. כן, 52. 3. לא, 52. 52 זה הכי גדול שאנחנו יכולים. אז אני לא רוצה שום פייד ושום פייד. אני רוצה שזה ייכנס פה. אני חייב להתאמן. כן, אני יחסית גרוע במשחק הזה. אז הנה. כשאנחנו רוצים לחזור לנקודה שזה יתחלף. ללכת חזרה אחורה לפריים הזה. ואז להפעיל, אפשר להעריך את הדבר הזה. בואו נתקרב קדימה, כאילו פנימה לתוך הדבר הזה. ונגדיל את זה שנוכל לראות את כל הסרגל שלנו. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה לקחת טרנזישן, visual property, ולהוסיף אנימציה. ככה אני די עייף. אוקיי, את זה אני רוצה שזה יהיה פה.
עכשיו ממשיכים. אוקיי, זה לא עובד כזה טוב פה. אוקיי, שכחו מה שאמרתי. באמת. נחזור חזרה אחורה לפה. נוריד אנימציה, ואז נחתוך את זה. ללכת קדימה. גם את עדה. וכן. על הנקודה הזאתי. נמחוק את זה. ופה. עושים את זה ככה. אנחנו רוצים להקטין את החץ הזה בגודל. ואז אנחנו רוצים לחזור ל-call-out. להחליף את... אני צריך להישאר. להחליף את הגודל. 24 עובד פה. 28 עובד פה. 36 כנראה יעבוד פה. 37. 8, 7. אוקיי. אז פה, אם אנחנו... זה מעצבן שאי אפשר להעביר את הטיימליין. אפשר להשתמש בזה, אבל זה לא מדויק בדבר אחד. אני כל כך אוהב לעשות את זה ככה. אז פה אנחנו יכולים ללכת ל-Visual Properties ולהוסיף אנימציה. וזה סתם דברים פשוטים כאלה. נגיד, נלך קדימה. הנה, למצב הזה, נוריד את החץ לפה, וניקח את האנימציה ונשים את זה על כאן. כמו שאתם יכולים לראות, החץ יורד איתנו. נחזור לפה. כל ששמנו את זה, אפשר ללכת אחד קדימה, להוסיף אנימציה. לתת לזה ללכת. עד למקום שאנחנו מתחילים את הדש לפה. להזיז אותו ככה. נשים אותו כאן. עכשיו ללכת עוד פריים אחד קדימה. נשים אנימציה. ללכת עד לסיום הדש. לפה. לקשור אותו לכאן. ללכת פריים אחד. נוסיף אנימציה. עכשיו אנחנו הולכים לפה לקפוץ. אז למקום של הנפילה, לכאן, נגרור אותו לפה. את החץ. ככה. נעשה עוד פריים אחד. נוסיף אנימציה. ופה. אני חושב שפה זה מספיק. אז אם אנחנו נחזור חזרה אחורה, כמו שאנחנו נכנסים ככה, החץ עוקב, עולה, ואז פה אפשר לעצור אותו. פה, יכולים לתפוס אותו, אפשר אפילו ללכת עוד פריים אחד קדימה, בשביל שזה לא יחתוך לנו את האנימציה. ככה. תסתכלו, החץ, זה עוקב אחרינו, ואז הוא נעלם. אז כן, אז עכשיו זה מראה לנו. ניתן להם להילחם. זה, לא דיברתי כל כך בחלק ההוא. לא, אני לא מדבר כל כך הרבה בסרטון הזה, כי אני מנסה להתרכז. כי אני, בגלל שזה בוטים, הם זזים מוזר, כאילו יחסית לעומת איך שאני רגיל שהם יזוזו, אז הם זזים מוזר. אנחנו לא צריכים לעשות הרבה פה. במיוחד נגד בוטים, כי אני אף פעם לא משחק מול בוטים. אני רגיל לסקיל לבל של אנשים רגילים, אז הבוטים עושים כל מיני דברים מטומטמים שאני לא רגיל אליהם. אתם תראו שלקראת סוף המשחק אני מתחיל להתרגל למה שהם עושים ולהתחיל לחמוק מהם. הסרטון הזה כנראה לא יהיה סרטון משל עצמו, כי זה הולך לקחת לי הרבה מאוד זמן. פה אני מדבר על מה ש... אהבתי. אמרתי עליו? כאילו, מה שאנחנו עושים עכשיו. מה רציתי לומר?
לא הולך להיות ארוך במיוחד, זה מה שהתכוונתי לומר, כאילו, לא הולך להיות הרבה זמן. שאנחנו נעשה את המשחק הזה, משחק אחד אחריו, אולי. לא, נראה לי רק את המשחק הזה, וזהו. מה שאנחנו יכולים לראות זה ממש קל, למרות הסקיל לבל לא במיוחד ברמה גבוהה שלי. אפשר לראות פריים דרופ עם הרקורדינג, כי זה לא רקורדינג סופטור ממש טובה. כי הסופטור שאני משתמש זה קמטסי סטודיו. You are unworthy of my skills. זה לא הרבה מאוד סקילס, אבל זה קצת סקילס. זה אותו סופטור לעריכה שלי, שאני עכשיו עורך איתה. אני משתמש לצלם וגם לצלם את מה שאתם עכשיו מקשיבים לו. אז כן. מעיזה. אחד מעיזה לקחת את ההריגה שלי. אחד מעיזה להפריע לי להרוג אותה אחרי שהיא גנבה לי את ההריגה. באמת לבד. בוחר אותי רגע. ברזה אתה מת. פה אני מנסה לעשות את זה של האוויר, אבל זה לוקח הרבה סקיל ואין לי סקיל. אני לא מצליח. אני עייף. דרך אגב, כשאתם רואים את זה, אני כבר ראיתי את הסרט דוקטור סטרנג' שאני הולך לראות היום בערב. אז כן. איך אני ידעתי שאני הולך לעמוד בשנייה האחרונה? הנה, פה זה נגמר. זה היה... אז עכשיו בואו נחזור לחלק אז זה... הנה, אוקיי, זה מתחיל פה. אז עכשיו בואו נלך נגיד לאינטרנט. ונחפש. הנה, נגיד ככה. חצי. copy image. נכון. אוקיי, זה לא עובד. אפשר לגרור את התמונה אולי. לפה, לכאן כן. אוקיי. אז מה שעכשיו אנחנו עושים. אוקיי, זה הפריים הזה. הולכים לכאן. אחר כך אנחנו הולכים ל-visual properties. remove a color. אז סתם נעשה את זה נגיד. נעשה select color. זה. עכשיו תשחקו קצת עם הטולרנס והזה, בשביל שלא יראו את הירוק מאחוריו. ככה זה סבבה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה להתקרב פנימה. אוקיי, זה לא היה חכם. איך אני זז הצידה? הנה, ככה עם זה. אוקיי. נחזור לזה.
אוי, לא. אוי, לא. איך אני יוצא מפה? איך אני יוצא מזה? אוקיי. אני עכשיו לא מצליח להחזיר את זה. גאוני. Trying to fit. אפשר לחפוש את זה? הנה, אוקיי. ככה נגיד. אנחנו יכולים לעשות שוב trying to fit. ועכשיו אנחנו יכולים להשתמש באנימציה שלמדנו קודם. לקחת את זה, ללכת לפה, להוסיף אנימציה. אוקיי, אז פה הקצר צריך לעמוד כאן, מסובב ככה הצידה. אוקיי, ברצינות את זה פריים אחד. אוקיי, שני עוד פריים, נוסיף עוד אנימציה. פה נוסיף אנימציה. פה, עוד אחד, נוסיף עוד אנימציה. ככה. זה היה הדבר הזה. עכשיו לחלק הבא של הסרטון. יכולים לסגור. כן. אז זה הולכת מכאן. רגע, בואו קודם כל נראה את זה, שזה נראה טוב. כן, אז זה היה הדבר הזה. עכשיו לחלק הבא של הסרטון. זה הולך לסוף. כן, אז זה היה הדבר הזה. עכשיו לחלק הבא של הסרטון. כן, אז גמרתי עם זה. מקווה שנהנתם. כן, עכשיו מה שאתם עושים, לוחצים Produce and Share, בוחרים את ה-quality הכי טוב שאתם רוצים, אתם יכולים לעשות קוסטום, אין לי פשוט כוח לעשות קוסטום, אז אני פשוט עושה את זה, שזה הרגיל, לוחצים Next, נותנים לזה שם, Finish, ואז עושה רנדר. אז נתראה בפרק הבא, מקווה שנהנתם מהדבר הזה, וכן, ביי. שלום לכולם, כאן אחד ואחד שטיינגינג, והיום אנחנו הולכים לעשות טריינינג בבראול הלאה. אז כן, אנחנו הולכים להתאמן. אני חייב להתאמן. כן, אני יחסית גרוע במשחק הזה. אז אנחנו הולכים לשחק היום את עדה. וכן. אוקיי, ניתן להם להילחם.
כמו שאתם יכולים לראות, אני לא טוב במיוחד במשחק הזה. במיוחד נגד בוטים, כי אני אף פעם לא משחק מול בוטים. אני רגיל לסקיל לבל של אנשים רגילים, אז הבוטים עושים כל מיני דברים מטומטמים שאני לא רגיל אליהם. הסרטון הזה כנראה לא יהיה סרטון משל עצמו, כי זה הולך לקחת לי הרבה מאוד זמן. אהבתי. כאילו, לא הולך לקחת לי הרבה מאוד זמן, מה רציתי לומר? לא הולך להיות ארוך במיוחד, זה מה שהתכוונתי לומר, כאילו, לא הולך להיות הרבה זמן. שאנחנו נעשה את המשחק הזה, משחק אחד אחריו, אולי. לא, נראה לי רק את המשחק הזה, וזהו. מה שאנחנו יכולים לראות, זה ממש קל, למרות הסקיל לבל לא במיוחד ברמה גבוהה שלי. You are unworthy of my skills. זה לא הרבה מאוד skills, אבל זה קצת skills. מעיזה. אחת מעיזה לקחת את ההריגה שלי. אחת מעיזה להפריע לי להרוג אותה אחרי שהיא גנבה לי את ההריגה. זוכר אותי רגע. ברזה אתה מת. איך אני ידעתי שאני הולך למות בשנייה האחרונה? כן, אז זה היה הדבר הזה. עכשיו לחלק הבא של הסרטון.